ברוכים הבאים לפרק החדש של מאחורי החלוק, והיום מצטרף אליי חברי הטוב סער, וביחד יצאנו למסע מרתק שבו הוא למד איך לחשוב כמו רופא. אנחנו נדבר על כל שלבי האבחון הרפואי ונצלול למקרה אמיתי של מטופלת שהגיעה עם כאב ראש מסתורי. נגלה את הסודות של סוגי כאבי הראש השונים, ובדרך נגלה תובנה מפתיעה שיכולה לשנות את כל מה שחשבתם על תהליך האבחון הרפואי. בסוף סער גם מספר לכם איך החוויה הזו שינתה לו את התפיסה על עולם הרפואה. אז תישארו איתנו כי הפרק הזה הולך להיות מרתק, מלמד ומלא בתובנות חדשות. מאחורי החלוק, פרק 2. באמת בוא נראה, המלון הזה נראה לי טעים. זה בדיוק המלון שאחיין שלך נגס בו, ואמר לא טעים. הוא צודק. איך שהבאת את זה, הוא אמר וואי אני אוהב, נשנש אחד מסתכל עליי, אומר לי אני לא אוהב. אמרתי לו שים את זה שם, זה בול זה שלקחת. הוא צודק, זה היה גרוע, זה ממש גרוע, זה מלון ממש גרוע, וואי. ניסית אותו? כן, הוא לא ממש. חשבתי שזה בגלל שהוא פושר כבר, אבל לא. הטמפרטורה שלו בסדר דווקא. המלון עצמו גרוע. הטעם משהו לא שם. נראה סבבה, פיט. אתה נראה, האמת פיט יפה, אתה השקעת, בונה. יפה, כל הכבוד. אני ראיתי איך אני נראיתי פעם קודמת, וזה היה סביר, אבל זה היה מכנס קצר, זה היה סתם חולצה, אמרתי צריך לשפר את זה. נכון, האמת זה יפה. זה יפה. אני עשיתי דווקא שינמוך, אתה רואה? אני עשיתי שינמוך. בסוף נתאזן לאנשהו. בדיוק, בסוף זה יהיה, בסוף זה נראה לי ג'ינס ארוך, וזה משהו יפה. זהו, ג'ינס ארוך וחולצה נחמדה. זה מה שיתאים. אתה בכלל, ואתה גם סוויטשרט טועם, יפה. כל הכבוד, יפה. חדש. אתם רואים חברים, לא מזלזלים במאחורי החלוק. לא מזלזלים, נכון? נכון מה אתה אומר? אנחנו רציניים פה בטח. רציניים. יפה. שר, ברוך הבא. ברוך הנמצא. יפה פה. תקשיב, הכנתי באמת משהו נחמד. מה הכנת? אני רוצה ללמד אותך משהו שנראה לי ממש מעניין. אני רוצה ללמד אותך איך לחשוב כמו רופא. מה זאת אומרת איך לחשוב כמו רופא? כשאתה מגיע לרופא, נכון, הוא בסוף נתן לך איזושהי הבחנה, איזשהו טיפול, איזשהו משהו. נגיד, אתה אומר לו יש לי כאבי ראש, והוא אומר לך, ההבחנה הזאת, למשל, יש לך מיגרנה, ואתה צריך לקבל את הטיפול הזה, נגיד, את התרופה הזאת, למשל. אוקיי? כן. איך הוא הגיע מפה לפה? עבר על מה שהוא יודע, כאילו, מה יכול להיות הגורמים, ומה דרכי טיפול המוצאים לכל גורם. אוקיי, יפה, אבל איך אתה חושב שנראה תהליך חשיבה של רופא? נכון, אבל כאילו, על מה אני חושב? על מה אתה חושב? אתה עכשיו רופא. אני רופא. אתה תהיה הרופא. עכשיו, לכל אורך הפרק הזה, אתה הולך להיות הרופא. וזה ממש כיף. אוקיי. זה ממש כיף. אוקיי, יאללה, אני בעד. אוקיי, אז יש לי שאלה. אתה יודע מה, אתה עברת לחידה היומית שלי, על כאבי ראש? כן. מה היה שם? היה שם 4 אנשים, טווחי גילאים שונים, שלכולם מה שמשותף זה שיש להם סוג כזה או אחר של כאב ראש. חלק מהם זה כאב ראש על פני תקופה מאוד ארוכה, בעוצמה סבירה, נסבלת, חלק זה כאבי ראש על תקופה קצת פחות, וגם לא יודע מאיזה משהו פעילות שהם עשו, הרימו איזה משהו כבד או לא יודע מה. והייתה שם אחת שהיא הייתה תשובה למי הכי רציני, שזה מישהי שגם הייתה מבוגרת יותר, וגם הכאב שלה היה פתאומי ובכמות גבוהה. נכון, כאב פתאומי וחזק. מה זה בעצם כאב פתאומי וחזק? דיברנו על זה, אם אתה זוכר, במקרה? דגל אדום, נכון? כן. נכון, דיברנו על דגלים אדומים בכאבי ראש. אבל אז בואו ניקח את המקרים האלה של הכאבי ראש. עכשיו אתה עובד בקופת חולים, אתה יודע מה, זה מקרה אמיתי שקרה לי. אתמול הייתי בתורנות במיון. אוקיי. קיבלתי הרבה מטופלים, הייתה תורנות מאוד מאוד עמוסה. אחת המטופלות שקיבלתי היא בחורה צעירה, בת 26, שהגיעה עם כאבי ראש. אתה עכשיו בחדר שלך, אתה מבין, בחדר שלך במיון, יש לך תיק של מטופלת, אוקיי? אתה נכנס במחשב, אתה רואה שהיא עברה טריאז', בטריאז' בעצם רואה את האחות, לוקחים לה מדדים, כל מיני סימנים חיוניים. כאילו לחץ דם וכאלה? בדיוק, לחץ דם, דופק, והיא כותבת מילה אחת למה היא הגיעה. היא כותבת כאבי ראש, זה מה שאתה יודע. בתיק של המטופלת אתה רואה שהיא בת 26, בזמן הזה אתה נכנס. עבר רפואי אני רואה. ואתה מנסה, אתה יכול, בדיוק, אתה יכול להגיע לשם איכשהו. עד שהיא מגיעה כאילו. בגלל שאתה רופא טוב, אתה עושה את זה, אתה מבין? יפה, זו שאלה נכונה, אתה רופא טוב. מגדיל ראש. בדיוק, יש לך את הכלי לעשות את זה, אתה פשוט צריך לעשות את זה אקטיבית, זה לוקח לך זמן, אבל אתה רופא טוב. אז אני משקיע את הזמן הזה במטופלים. בדיוק, אתה משקיע את הזמן הזה. גם בטח זה לוקח איזה
5 דקות, אוקיי? אבל עדיין. כן, לא, זה עדיין זמן עדיין זמן, במיון, הרבה שהוא מטופלים עמוס. וזה, כן. זה יפה. השקעה. אז אין לה עבר רפואי בכלל, היא בריאה לגמרי, בת 26. עכשיו, מה אתה עושה? אני הבת 26 עכשיו בסיפור הזה, אוקיי? מתי התחילו הכאבי ראש? אוקיי, אז הדבר הראשון שאתה מתחיל זה בעצם לשאול, כמה חזק? או מתי? לשאול שאלות, אוקיי. נכון? אתה צודק, אתה מתחיל בלשאול שאלות. זה נקרא אנמנזה. אנמנזה זה כשאתה מגיע, זה הסיפור. אתה מגיע למטופל ואתה לוקח את הסיפור, כי אתה צריך להבין קודם כל מה קרה. והדבר הזה זה הדבר הכי חשוב ברפואה. יותר חשוב מבדיקות דם, יותר חשוב מבדיקת דימות, לא משנה מה. הסטינגס של מה שקרה זה יותר חשוב בדיוק. מהמדדים היבשים? לגמרי. אז אומרים, יש אמרה כזאתי, ש90% מהרפואה נעשית באנמנזה. אנמנזה זה 90% מההבחנה הרפואית, אנמנזה טובה, בדיוק זה. לשבת לדבר את ההיסטוריה, אז אתה מתחיל בלשאול שאלות. אוקיי, אז תתחיל. מתי התחילו לך כאבי ראש? לפני 5 ימים. 5 ימים. עשית איזה משהו שונה, מיוחד, שתית מספיק? מה גרם לזה? משהו פתאומי או שהייתה סיבה לדעתך? כן, זה היה כאילו זה התחיל ככה. הבנתי, ומ-1 עד 10 כמה זה כואב? וואי, לפעמים זה כואב לי 10 ואני לא יכולה ובאמת אני לא מתפקדת, ולפעמים זה עובר לי לפעמים. עובר שאת כאילו לא מרגישה, זה כן, כאילו זה בא בגלים. בא בגלים בדיוק, זה בא והולך. וכשזה הגיע, זה הגיע ב-10? זה הגיע כזה, זה עלה כזה ונהיה חזק מאוד מהר מאוד. אוקיי. מה אני עוד שואל אותה? יפה, מעולה. אין לי מושג. עכשיו, מה אתה מבין עד כה מהסיפור? אני מבין שזה... עכשיו, אני אתן לך טיפ, תנסה לדבר בכותרות. כותרות. לכל האינפורמציה שקיבלת, דבר אוקיי, בכותרות. כותרות של דגלים אדומים. לא, כותרות של הסיפור. כותרות של הסיפור. הסיפור, אתה מבין? זה מה שחשוב. 5 ימים, יפה. פתאומי, כאב בא בגלים. מעולה, יפה. זה כבר 3 גלים פרטי קיצוניים. מידע. גלים קיצוניים. אחלה, 3 פרטי מידע. אז אם אני עכשיו מציג לך את המטופלת, אני אומר, בת 26, הגיע בגלל כאבי ראש מזה 5 ימים. זה דבר ראשון, זה הכותרת הראשונה שלך. כן. אתה מבין? אני הייתי מוסיף, בת 26 בריאה בדרך כלל, הגיע בגלל כאבי ראש מזה 5 ימים. אוקיי? זה מה שנקרא תלונה עיקרית. כל פעם שמטופל מגיע אליך, יכול להיות שיש לו הרבה בעיות. ואתה תטפל... אבל מה שהוא מתלונן עליו זה הפריוריטי מספר 1 שלי? בחדר מיון. נכון. אם הבן אדם סתם מגיע אליך לבדיקה או זה, אז יש לך מלא שאלות אחרות. אבל כשהוא מגיע אליך עם בעיה, אתה צריך קודם כל להבין, לאפיין את הבעיה. הבעיה שלה זה שיש לה כאב ראש מזה 5 ימים. זה הבעיה. עכשיו אתה חוקר אותה. בזמן שאתה חוקר את הבעיה, אתה מקבל פרטי מידע. לפי הפרטי המידע האלה, אתה ממשיך. איזה שאלות אני שואל בחקירה? אז עכשיו, זה שאלה ממש יפה. ובעצם זה אומנות. רופא טוב זה בעצם בלש טוב. אתה מבין? צריך להיות איש שיחה, לתת לך, לומר את הפרטים שהוא זקוק להם. נכון, אבל גם זה לתת למטופל לדבר. המטופל לא יודע מה רלוונטי או לא רלוונטי. המטופל יגיד לך מה שהוא חושב. לפעמים הוא לא יגיד לך דברים שהם רלוונטי, הוא פשוט לא חושב שהם רלוונטיים. ולפעמים הוא יגיד דברים שהוא חושב שרלוונטיים. אבל לא רלוונטי בכלל. לא קשורים ואתה בעלי. צריך לקחת את הדבר הזה. ולסנן. וזה בסדר, זה טוב שיזרוק עליך כל מיני דברים. אז דבר ראשון אתה מאפיין את התלונה העיקרית. אז שאלת, אז בוא נגיד כאבי ראש. אז אני אשאל, אתה יכול לשאול נגיד איפה כואב לך, נכון? אוקיי, באיזה חלק של הראש זה יפה. מתבטא? ואז היא תגיד לך כואב לי פה. אוקיי. כואב לי פה. ממש קדימה. במצח, כן, זה מאחורי משפיע על העיניים. הראייה, נימולים בגפיים. זו משהו? שאלה יפה. זו שאלה יפה, אבל אני הייתי ממתין איתה. למה? למה? כי אתה צריך לעבור נושא. אתה עכשיו מאפיין את האזור של הכאב. כאבי ראש. את הכאבי ראש. נימולים זה תלונה נלווה. הבנתי. אתה מבין? פתחתי תיק אחר. בדיוק. אתה חייב למצות את העניין של לאפיין את הכאבי ראש. אתה צריך לעבוד מסודר. אתה מבין? אתה צריך לדעות בכל שלב כמה שיותר מידע. הבנתי, אבל הנימולים זה לא יהיה קשור לכאב ראש? זה יכול להיות קשור. זה יכול להיות קשור, אבל עוד פעם, אתה לא סיימת לשאול דברים על הכאב ראש. אתה לא יודע עליו שום דבר. אתה יודע שהוא פה. נכון? התלונה של הכאב. אתה יודע שהוא פה, בא בגלים, בא חזק, בא פתאום. אוקיי, יפה. אז הייתי אומר... ב5 ימים. הכאב פה, אז נגיד, נדבר איפה בדיוק כואב, אומרת לך פה, כואב בעוד מקומות? לא, כואב רק פה, אוקיי.
כמה כואב, בדיוק כמו ששאלת, ואז היא אומרת לך לפעמים, תבין, אוקיי, זה בא והולך, ותשאל משהו מחמיר את הכאב למשל, חשיפה למסך טלפון, יכול להיות, נכון, פעילות גופנית, נכון, חוסר שינה, לא, חוסר שינה, אבל אני לא חושב שהיא תוכל לשים על זה את האצבע. יכול להיות, אולי לא בטווח של 5 ימים, הבנתי. אתה מבין? יכול להיות שלא שמה לב לזה ב5 ימים, גם חוסר שינה זה תלונה. עכשיו אתה יכול לשאול, אבל להגיד אם הכאב ראש מאיר אותה משינה. זו גם שאלה חשובה, זוכר? זה גם היה דגל אדום. נכון? זה השאלה 2 עם העברה, נכון? יפה. אז זה גם משהו שאתה תשאל על כאבי ראש. זה בעצם תמיד אתה חוקר את התלונה הזאת, אז בדיוק כמה כואב, זה בא והולך, אמרת, בא בגלים. איפה, האם זה קרה בעבר, נכון? אותה תלונה, אותם כאבי ראש, אם זה קרה בעבר. כן, אבל ראיתי בתיק הרפואי שלו, או שיכול להיות שזה קרה והיא לא דיווחה על זה. יכול להיות, נכון. יכול להיות שהיא סתם חשבה, יעבור לי תוך כמה... מה אתה רואה בתיק הרפואי שלה? אני לא רואה כלום. יפה, יכול להיות שלא רואה כלום כי היא פשוט לא הגיעה, או שהיא לא הגיעה לרופא, או שהיא עברה קופות חולים. הרבה פעמים כאבי ראש אנשים כאילו אומרים סתם, אני אשתה מים, אני אקח כדור, אלך לישון. נכון. יעבור. ואם יש לה כאבי ראש 4 שנים והיא אף פעם לא בדקה את זה, ועכשיו ספציפית, סליחה, במיון היא בודקת את הכאבי ראש שלה, לא יודע. בדיוק, אז אתה צריך לשאול, אתה לא סומך על מה שיש. הבנתי, אז התיק הרפואי הוא רק עזר, הוא לא... בדיוק. אי אפשר לשים את כל הביצים בסל הזה. ברור, כבדהו וחשדהו. גם אתה מתחיל תמיד ברפואה, אתה מתחיל במטופל, זה כל הקטע של האנמנזה והשאלות, אתה מבין מי היא. עכשיו מחלות רקע אתה שאלת אותה גם, כבר בהתחלה. היא הגיעה, צריך גם לשאול, יש לך אלו שהן מחלות רקע? עכשיו היא אומרת לך לא. ואז אתה נותן לה כמה אופציות, כי מטופלים יגידו לך שאין, ואז אתה מגלה שהם לוקחים אינסולין בשביל הסוכרת שיש להם, ותרופה אחרת ליתר לחץ דם שיש להם, והיה להם התקף לב ב-2018 עם הכנסה של 3 סטנטים. ככה אתה מגלה את זה, אבל מבחינת הבן אדם הוא בריא לגמרי. יש כאלה שלא מעלים את הדברים האלה כשאתה שואל עם דברים קודמים? כי הם מרגישים טוב. וואלה, הם אומרים זה עבר, זה אין מה להעלות את זה. אני בריא, אני מרגיש טוב. עכשיו ברגע הזה אני מרגיש טוב. סבבה. הבנתי. אבל זה רלוונטי. אז אני אוהב לחדד, אני אוהב לתת כמה דוגמאות, נגיד... אתה אוהב להכווין, נגיד, ניתוחים בשנים האחרונות. בדיוק, אני שואל על קטגוריות, כאילו. נכון, יפה. תרופות קבועות. בדיוק, יפה. אז אני מתחיל באמת אם יש איזשהו מחלות, ואז אני נותן כמה אופציות, נגיד סוכרת, לחץ דם, עברתם איזשהו צנתור, אני הולך על כמה נפוצים, תלוי מה התלונה. בדרך כלל אנשים מבוגרים על זה אני הולך, לא, ואז אני אומר, את לוקחת נגיד תרופות מסוימות, ואז פתאום אתה מגלה הרבה פעמים את המחלות לפי התרופות שהיא לוקחת. כי אתה יודע מה הן משמשות בדרך כלל לטיפול. כן, אני רואה תרופה שהיא מתאימה ליתר לחץ, יש הרבה פעמים חפיפה לפעמים, אבל אני מבין, כאילו, אתה מבין, אני רואה, היא לוקחת קאדקס. קאדקס, נגיד, זו תרופה שהיא חסם תעלות צידן, לא משנה מה, זה המנגנון של התרופה. אוקיי, בסדר. ואתה יודע שזה משמש בעיקר לטיפול ביתר לחץ דם, זה יכול לשמש לכל מיני דברים, אבל במינון מסוים התרופה הזאת היא מתאימה לדבר הזה. אז אתה עושה reverse engineering, אתה מבין שזה כנראה יש לה יתר לחץ דם, ואז אתה שואל, ואז היא תגיד לך כן, יש לי יתר... גם האחות קודם בדקה לה את הלחץ דם. כן, נכון. אני אמור לדעת את זה. נכון, אתה ראית את זה לפני, שהסתכלת גם על הסימנים החיוניים. צריך גם שהיא תגיד לי בנוסף, אפילו בדקו אותה שנייה לפני. ברור, זה לא רלוונטי. אוקיי, ואם הלחץ דם שלה תקין ובדרך כלל יש לה יתר לחץ דם, היא פשוט מאוזנת תרופתית, אתה צריך לדעת את זה? אבל הפוך אם יש לה יתר. יפה, זה גם חשוב. ואם היא אומרת לך, אני בריאה בדרך כלל, היא מגיעה לך עם לחץ דם 190, שזה מאוד גבוה, 190 סיסטולי, נגיד 190 על 120, זה לחץ דם צער מאוד מאוד גבוה. זה לא לחץ דם בסדר. זה חשוב, נכון? זה ידליק אותך. כן. אוקיי, אז אתה שואל את המטופלת שלו, את אומרת לך, וואלה, כואב לי הראש, 5 ימים, הכאב הזה פה, בא והולך לפעמים, זה לא קרה לי אף פעם, שואל אותה על מה מחמיר, לא יודעת, זה משתנה בתנוחה, זה לא משתנה בתנוחה, היא אומרת שזה העיר אותה משינה, אתה לא כזה משוכנע. מה זה אומר שאתה לא כזה משתכנע? כי אתה שואל האם היא ישנה, ואז באמצע השינה היא התעוררה בגלל שכאב לראש, היא אומרת לך... או שהיא ניסתה לישון. בדיוק, או שהיא ניסתה לישון, או שלא נרדמה בגלל שכאב לה. ניסיתי לישון מלא זמן, וזה לא נתן. בדיוק, וזה התשובות שאתה שומע. נהייתי ערנית כבר אחרי זה. נכון, זה התשובה שאתה שומע. אתה מבין למה? כי את הדגל אדום הזה של הכאב ראש מאיר משינה, אתה לוקח ברצינות. אתה מבין? כי אתה תדע להתייחס אליה ברצינות. מצד שני, אתה גם לא רוצה, בוא נגיד, לקחת משהו שזה לא זה, ולנפח. וללכת על הכיוון הזה יותר מדי. כן, אז אתה צריך, אז אתה מברר, בגלל שהיא בדיוק אומרת לך, לא כל כך הצלחתי להירדם, בגלל שכואב לי, ובגלל שהיא אומרת לך,
באמת אני לא ישנתי בגלל הכאבים, אז אתה אומר, זה לא העיר אותך, אתה שואל אותה, אבל אתה מבהיר ממש, אתה הלכת לישון ובאמצע, לא חלמת וקמת וקמת מרוב כאבים, ואומרת לך, לא, זה לא היה לי. אוקיי. יפה, אתה מבין, זה חשוב, אתה שולל את הדגל האדום הזה. צריך לתלות מהם את האמת. נכון, וגם אתה שאלת אותה בהתחלה אם הכאב הזה בא ישר בבום, היא אומרת לך לא, זה כזה התחיל בהדרגה, והלם 3, 4, 5, אחרי שעה שעתיים היה באמת 10, אתה מבין? אז אתה מבין שזה לא משום מקום 10, ושום מקום 10 זה תמיד פתולוגי, תמיד זה רע, בכל דבר. כן. אוקיי, זה מה שאתה יודע, מה אתה עושה עכשיו? חושב מה יכול לגרום לזה. אוקיי. חושב על סיבות אפשריות, פתרונות אפשריים. יפה, סיבות אפשריות זה משהו שאתה עושה. הדבר הזה נקרא הבחנה מבדלת. לכל תלונה ברפואה יש לך המון הבחנות, המון סיבות. למה כואב לי הבטן? אני עכשיו נותן לך באמת מעל 100 סיבות למה כואב לך הבטן. 100 סיבות, אוקיי? 100 סיבות. יכול להיות שיש לך דלקת בתוספתן, יכול להיות שסתם יש לך איזה דלקת במעי, בסדר, יכול להיות שיש לך איזה וירוס, יכול להיות שיש לך סרטן כבד, יכול להיות שהתפוצץ לך המעי, יכול להיות מלא דברים, יכול להיות שיש לך קרון, יכול להיות שיש לך קוליטיס, יכול להיות שיש לך צליאק, יכול להיות שיש לך תת פעילות בבלוטת התריס, מלא בעיות אפשריות, ממלא מערכות שונות, דברים שאתה לא חשבת שקשורים לבטן, למשל בלוטת התריס יכולה לעשות כאבי בטן, אתה מבין? אז לפי הפרטים שאני מקבל ממנה בסיפור וזה, אני בעצם מוריד סיבות אפשריות. נכון, אבל כשאתה מתחיל מהתלונה, אתה תמיד מתחיל ככה, מתחיל רחב. ההבחנה המבדלת שלך מתחילה בכל הסיבות האפשריות שאתה מכיר. כן, ברור, זה אלימינציה, זה בדיוק, לא נכון, אבל שם. ואז בעצם, כמו שאמרת, השלב הראשון זה אנמנזה. אתה לפי ההיסטוריה, לפי הסיפור, אתה בונה את הפרטים, ולאט לאט אתה מצמצם את ההבחנה המבדלת שלך. יש לך גם דרכים לחשיבה לתוך הבחנה מבדלת, אבל אנחנו נשים את זה רגע בצד. אנחנו עובדים רק על המערכת שאליך ניזה. אז אתה מבין מה זה הבחנה מבדלת, נכון? כן. מה זה? זה הסיבות האפשריות, כל הסיבות האפשריות שיכולות לגרום לתלונה הזאת, לבעיה, נכון. ואז משם מצמצמים. נכון, בדיוק, ואז משם מצמצמים. אתה עושה את זה בסדר מסוים. מתי זה מספיק מצומצם? כאילו, אם צמצמתי ל3, זה מספיק צמצמתי או לנסות יותר? זה תלוי. לפעמים אתה נשאר רק עם 3. זה תלוי. אבל עכשיו אנחנו נלך ביחד עד הסוף. ואתה תראה. ואנחנו נצמצם את זה ביחד. את התלונה של הכאבי ראש, וזה 5 ימים. כן. ואתה גם בחדר מיון. תזכור, מה זה חדר מיון? חדר מיון זה... מלר"ד. מה ראשי תיבות? מרכז לרפואה ראשונה... דחופה. מלר"ד, ד'. מלר"ד. מרכז לרפואה דחופה. רפואה דחופה. מה זה אומר רפואה דחופה? זאת אומרת מי שצריך לעזור לו עכשיו, כי אחרת הוא או ימות או ייפגע. איכשהו. אתה מבין? כן. עכשיו. צריך טיפול עכשיו. אז הבירור גם שאתה עושה, נכון, נגיד בהתאם. אוקיי? אז אתה צריך... אתה בעיקר שולל מה שרע, אתה נותן איזושהי הבחנה ברמת סמך הגיונית, אבל מבחינתך אם זה לא במרכז, בחדר מיון, אם זה לא משהו מסוכן, אתה לא תמיד צריך, אתה אפילו לא צריך בכלל, להגיע, נקרא לזה ככה, להבחנה הסופית. מה זאת אומרת, אם אני מחליט שזה לא משהו, כאילו כל האופציות שנשארו לי הם לא משהו מסכן שצריך טיפול דחוף, אני שולח אותה לרופא משפחה, כאילו תחילת טיפול עם רופא מתאים שייקח כאילו... לא תחילת טיפול, המשך בירור. המשך בירור. בדיוק. יפה, אתה מבין את הפואנטה? ואז בהמשך בירור הזה כבר יתרכזו ויצמצמו עד הסוף. נכון, בדיוק, להמשך בירור. אז זה מה שאתה עושה בחדר מיון. אוקיי, אז הבנתי ממנה שצריך להשאיר אותה להמשך חקירה? אתה לא משחרר אותה עדיין, כי אתה לא יודע כלום. כן. ההבחנה מבדלת שלך עדיין גדולה, אבל לקחת את הסיפור. השלב הבא אחרי האנמנזה, בדרך כלל הוא בדיקה גופנית. אתה בודק את המטופלת. אתה יודע את כל הפרטים ואתה רוצה לבדוק. עכשיו, בבדיקה גופנית, יש כל מיני חלקים, נעבור עליהם ביחד, אבל מה שאתה צריך להבין זה שאתה או עושה בדיקה מכוונת או בדיקה לא מוכוונת. מה זה אומר? יש לה בעיה, יכול להיות שלוקח את הבדיקה שלך ואתה מכווין אותה לכאבי ראש, ואז תעשה בדיקה נוירולוגית ותתפקד בבדיקת ראש וזה, או שאתה עושה בדיקה של ויש. זה אומר שאתה עושה כל מיני דברים. כן, עובר על הכל. אתה לא תעבור על כל הגוף, כן. אבל אתה תעבור על מערכות חשובות. שמערכות חשובות זה תמיד קרדיו-וסקולרית, זה לב וכלי דם, זה אומר אתה תאזין ללב, אתה תתרשם מדפקים,
נשימה, אתה תאזין לריאות ותעשה עוד כל מיני פרמטרים של בדיקת ריאות. בטן, אתה תעשה בדיקה של הבטן, בדיקה גסה, בדרך כלל תתרשם אם יש שם משהו חריף או לא, זה מה שאתה עושה בדרך כלל בבדיקת בטן. וגפיים, אתה תמיד מסתכל גם על הגפיים, אתה רואה אם יש בצקות, גם מרגיש שאתה בגפיים, רואה איך הם נראות. לב, ריאות, בטן, גפיים. זה הבסיס. זה בסיס. כל מטופל שאני רואה במיון, כל מטופל... במה נכלל כאב ראש? מה זאת אומרת? במה... בלב, בריאות, כאילו... זה אביש. זה אביש. זה אביש. אביש לא כולל בדיקה מוכוונת של הראש בדרך כלל. אתה יכול לעשות ויש קטן נוירולוגי שהוא ממש, זה עוד להוסיף עוד כמה בדיקות, אני בדרך כלל עושה את זה, אבל אני אומר, הארבעה האלה שתיארתי עכשיו, הם must, תמיד, בכל מפגש עם מטופל. א' ב' לא משנה מה הבדיקה. כן. לא משנה מה התלונה. כן, זו רפואה טובה, ככה אותי לימדו, ואני גם מסכים עם זה. ככה זה צריך להיות. קרה לי כבר שהבחנתי בגלל הוויש הזה, מטופל שהגיע בגלל כאבי בטן, והבחנתי אצלו יבשה חדשה בלב. שמעתי קול בלב שיכול להיות בעייתי, הוא לא יודע, הוא לא היה, אתה מבין? ואני המלצתי לו על בירור קרדיולוגי בקהילה, אפילו המלצתי שיעשו לו אקולב, עשו לו אקולב, ובמיון כבר ראו את הבעיה במסתם. אתה מבין? שדיברתי עליה. כן, זה כל האלה שהרבה זמן לא היו באיזה טיפול, ואז פתאום מגיעים ומגלים שהם לא רק על מה שהם מגלים עוד מלא. אז אתה עושה את הוויש הזה. אוקיי, אז אתה עושה בעצם בדיקה גופנית. זה מה עושה לה את הוויש הזה, ואתה עושה גם איזושהי בדיקה נוירולוגית. מבדיקה נוירולוגית, כשאתה עושה, אתה צריך להתרשם, אם אני מחלק את זה לקבוצות, בסדר? לא משנה עכשיו מה כל דבר עושה ואיך, אבל המטרה שלך היא לראות שאין משהו שנקרא חסר נוירולוגי. זה אומר באופן כללי, כל החלקים של מערכת העצבים שלך עובדים בצורה תקינה. בנורמה. כן, מוח, חוט שדרה, עצבים, כל הדברים האלה, בסדר. אתה בודק עצבים קרניאליים, לא משנה מה הבדיקה הזאת, אתה בודק עיניים, מסתכל קצת על העיניים, לאיפה הם זזות, בודק אישונים, תגובה של מערכת העצבים, נכון, נשמע הגיוני. כן. אתה בודק תחושה בכל מיני מקומות בגוף. עם הפטיש הזה של הרפלקסים. זה רפלקסים, זה לא תחושה. אתה בדרך כלל לא צריך לבדוק רפלקסים. אתה מבין? זה עוד רזולוציה. אז, אבל זה חלק, בוא נגיד ככה, בבדיקה נוירולוגית מלאה, זה בהחלט לבדוק רפלקסים. בפועל בדרך כלל אין לך צורך לעשות בדיקה נוירולוגית מלאה. כמה פעמים הלכת לבדיקות, לא הולך לרופאים בזה. לא יצא הרבה זמן. אבל לא עושים את זה בדרך כלל. נוירולוג יעשה. בעקבות הפרק הראשון אבל אני אלך. נכון, הוא ילך לרופאים, נכון. אז נוירולוג יעשה את זה. אז אתה מתרשם מכוח גס גם, שאין לה חולשה משמעותית בשרירים, גם בכל מיני שרירים. וזה בדיקה נוירולוגית, אז אתה בודק אותה, ובדיקה שלה תקינה לגמרי. אוקיי. תקינה לגמרי. מה זה משאיר אותי? יש לי עוד אופציות? אתה ממשיך בבירור, עדיין יש לך הבחנה מבדלת, אוקיי? עוד מעט אנחנו נדבר על ההבחנה המבדלת של כאב ראש, אנחנו נעבור רגע על הסדר. ואז אנחנו נריץ את זה מההתחלה ביחד עם ההבחנה המבדלת שבנינו. אתה עכשיו, השלב הבא, זה נקרא בדיקות עזר, אוקיי? כי אתה ראית, יש לך סיפור מהמטופל, אתה בדקת אותו, ואז יש לך את כל הענף של בדיקות עזר, שזה אומר למשל בדיקות דם, בדרך כלל זה מגיע ראשון מעבדה. דם ושתן בדרך כלל תמיד בא ביחד? בהנחה שהזמנת בדיקת שתן, כן. אבל מעבדה, דם, בדיקות דם, אתה מסתכל, ספירה, כימיה, לא משנה מה זה אומר, אתה רואה את הבדיקות דם שלה. אתה רואה כל מיני דברים. זה גם יעזור לך אחר כך לצמצם את ההבחנה. וגם אם לא, חשוב להסתכל על בדיקות דם, כי גם שם יכולה להיות פתאום חריגה גדולה. אתה מבין? כן. אז אתה מסתכל על בדיקות דם, אתה מסתכל גם על אק"ג עשו, על צילום חזה, צילומים. אתה גם מחליט האם אתה רוצה צילומים נוספים, למשל, CT ראש. רגע עם כאבי ראש. אז אולי כדאי לשלוח ל-CT ראש לראות משהו. נכון. אנשים אומרים לי הרבה פעמים בכאבי ראש, למה לא עושים צילום? צילום לא ייתן לך כלום. קופצים לזה. צילום רנטגן. רנטגן. לא ייתן לך כלום. במוח, אתה לא תראה שום דבר כזה, זה לא יעזור לך בכאבי ראש צילום רנטגן. כי זה לא עצם אלא רקמה. זה העצם, אתה לא תראה את הרקמה, הרקה, את המוח וכל מה שזה, אתה תראה את העצם וזה יפריע גם לקרניים לעבור, הצילום לא טוב, בקיצור. אתה גם לא רואה את זה תלת ממדי. יש מחסום בדרך. כן, זה לא, אתה לא יכול להפיק שום מידע מצילום רנטגן. מ-CT כן, מ-MRI כן. MRI אתה לא צריך כמעט אף פעם לעשות, במיון אתה אף פעם לא צריך לעשות MRI בעצם. אם אתה צריך, אתה תעשה
טוב, לא, אין אף פעם, תמיד יש יוצא דופן, אבל אתה בדרך כלל צריך לעשות מראה עם המנהל. אז CT זה נגיד אופציה, אתה צריך להחליט אם אני שולח אותה ל-CT או לא, איך אתה מחליט את זה? לפי ההבחנה הבודדת שלי. בדיוק, לפי ההבחנה המבדלת שלך, אם אתה צריך את זה, אוקיי? אתה לא יודע, אבל לפי המידע, הסיפור הקליני שקיבלת, לפי המידע, הסיפור, אני מרגיש שצריך. ולפי הבדיקה שלה. אני חושב שצריך. אוקיי, בסדר, אז נגיד, אפשר להזמין ל-CT. השלב הבא אחרי הבדיקות, ואחרי שיש לך הכל, יש לך את הסיפור של המטופלת, יש לך את הבדיקה שלה, נכון, הגופנית, אתה בדקת אותה, יש לך מידע מבדיקות עזר, בדיקות מעבדה, מצילומים, מהכל, אתה עכשיו עושה עם עצמך דיון של המטופלת, עם עצמך ועם התיק הרפואי שלה, וגם עם הקולגות שלך, אם אתה לא יודע, אתה מדיין את המטופלת. אוקיי. ואז אתה אומר, למשל, בת 26, בריאה בדרך כלל, הגיעה בגלל כאבי ראש מזה 5 ימים. הכאב נבנה והולך. כן, אבל נסדר את זה יפה. אוקיי. הכאב נמצא במיקום פרונטלי, פה. הכאב בעל אופי לוחץ, בסדר, אני מדברת שהכואבים שלה לוחצים, ובעל אופי אפיזודי, הוא מופיע לסירוגין. אוקיי. הכאב נע בין 3 ל-10, אתה מבין? איננו מהיר משינה, אוקיי, זה חשוב, זה דגל אדום, אתה רוצה להגיד ששללת אותו, איננו משתנה, איננו קשור לשינויי תנוחה, אתה מבין? אתה גם, אחרי שאמרת מה הוא כן, אתה רוצה גם להגיד, נכון, או לפעילות, זה נכון, כי ברגע שאתה מאפיין את התלונה, שאתה מאפיין מה זה כן, אתה צריך גם לאפיין מה זה לא, אתה מבין? זה גם חשוב, זה גם חלק, מקודם לא עשינו את זה, האמת, מקודם גם עשינו את זה בשלב של האנמנזה, אבל לא דיברנו על זה, אני עושה את זה במיון, אתה מבין? שאתה מאפיין. כן. אבל אז אתה מאפיין. אז אתה אומר, איפה היינו? היינו באפיון עכשיו. היינו באפיון, אפיינת את הכאב ראש, אז איננו משתנה, איננו קשור לפעילות, מעבדה, ואז אתה הולך לבדיקה גופנית, בקבלתה. אתה מסתכל, הבדיקה הגופנית של המטופל, זה גם שלב חשוב שלא אמרנו, הבדיקה הגופנית מתחילה תמיד באיך המטופל נראה. מה הכוונה נראה אנרגטי, ערני או פיזית? זה כאילו... בדיוק, הכל. איך הוא מדבר גם? הכל, אתה יודע מתי הבדיקה הגופנית מתחילה? נראה שהמטופל נכנס לך לחדר. עכשיו אני לא אוהב שהוא נכנס לחדר, אני אוהב לצאת, לקרוא למטופל, אני רואה ואז אותו... לראות גם איך הוא הולך. לפני זה איך הוא יושב בכיסא שלו. אני רואה אותו איך הוא יושב בכיסא שלו. איך הוא קם מהכיסא. איך הוא קם מהכיסא. איך הוא מתחיל ללכת. על כל זה אני מסתכל. על כל זה. איך הוא מתיישב בכיסא שלך אחרי זה. הכל. תוך כדי אני גם מדבר איתו. אני מסתכל איך הוא עונה לי. אני גם רואה, מתרשם תוך כדי, שם דוגמה, אתה עכשיו מגיע למטופל, שיושב עכשיו במיון. כן. אתה יודע, אדון בוזגלו, בן 50, עם כאבים בחזה. זה מה שאתה יודע. ניגע, אתה לא יודע מי, אתה יוצא לקרוא לו, נכון? אדון בוזגלו, תורך. שלום, אדון בוזגלו. או יותר לך אתה מתחיל מהשם. אתה אומר, נגיד, יעקב בוזגלו, יעקב בוזגלו, ואז אומרים לך בדרך כלל כאן. ואז אתה מחפש את יעקב בוזגלו. יש מלא אנשים, נכון? אתה לא יודע. כן. זה. מסתכל על מי שמסתכל ישירות אליך. נכון, הוא אומר כאן. אתה מבין? בדרך כלל זה המשפחה, כי יעקב יושב שם בצד. אתה מבין? ויש את אשתו שרק מחכה שתקרא לה, שתקרא ליעקב. כאן, בוא יעקב. כן, כי יעקב לא מרגיש טוב, אתה מבין? יעקב יושב בצד. אתה לא יודע איפה זה יעקב, יעקב מחכה בתור. אז אשתו שמה, אומרת לך כאן. ואז אתה הולך ליעקב. אתה מבין? או שאתה נשאר במקום אם אתה רואה את יעקב לידך, אתה לא חייב לגשת אל יעקב, אבל אתה צריך לראות את יעקב בכיסא שלו. אתה מבין? צריך לראות אותו עוד ישוב. כן, במרחק סביר, בוא נגיד ככה. ופתאום אתה רואה את יעקב ככה. מתנשף, כן. מה אתה חושב על יעקב? יעקב במצב לא טוב. נכון, אני רוצה לראות את יעקב עכשיו, נכון. אני רוצה לראות אותו. מריצים בדיקות, מדברים. לא בהכרח שאתה ישר זה, אבל אתה מבין שיעקב בעיה, נכון? זהו, כן. הכל בהתאם לזה, למה שאתה רואה, לכמה זה חמור. אתה מבין? אבל יכול להיות שאתה רואה אותו מתנשף קצת גם, במקום, נכון? זה גם משהו, זה גם אינפורמציה שאתה דולה. אתה מבין? כן, אני רואה את החומרה כבר מהמבט הראשוני. נכון. סתם דוגמה, נגיד אם יש מטופלת בדרך כלל, מטופלת נגד בת 50 שיש לה חרדות מרופאים. מפחדת מרופאים. אוקיי? אם אתה לא ראית אותה יושבת בכיסא שלה, שהיא נינוחה,
היא תבוא אליך ותהיה ואז כולה אתה תראה בטנס, אותה בחרדה. ואתה תחשוב שהחרדה כן. זה חלק משמעותי. אבל לא, היא פשוט מפחדת מהסיטואציה, מזה שהיא עם הרופא, אז אתה חייב לראות אותה במקום שלה לפני שהיא ראתה אותך, שהיא זה. אבל אם אתה במקום שלה, אתה רואה אותה כבר ככה באי שקט, אתה מבין, יש פה משהו. אתה עדיין לא יודע מה זה, אתה לא מאפיין אותה כחרדתית, אבל אתה אומר, יש פה משהו, ואני רוצה להבין מה זה. אתה מבין? זה לחקור אותו יותר. אז זה מתחיל שם, אצלו, במקום. ואז אתה מדבר איתו גם, מאדון בוזגלו, שלום, מה שלומך, ואז הוא אומר לך, בסדר, בוא אדון בוזגלו, ויחד איתי, ואז הוא נכנס, ואז אתה רואה אותו הולך, ואז אתה אומר לו, מאיפה אתה למשל סתם, זה שיחת חולין, לפעמים בדרך כלל במסדרון אתה יותר, אתה לא מדבר יותר מדי. זהו, יש כולם מסביב, כן. וזה כשהוא מתחיל להיכנס לחדר. כשהוא מתחיל להיכנס לחדר, אני בדרך כלל בא, אני מדבר קצת עם המטופלים, אני לא ישר מתחיל, מה אתה עושה פה? אתה מבין? אני אוהב לדבר קצת. צריך לשבור את הקרח טיפה. קודם כל גם לשמור את הקרח, שיהיה נוח, שיהיה זה, גם שהם יראו שיש פה בן אדם, זה חשוב, שהם ירגישו בנוח, וגם השיחה יותר טבעית, אתה מבין? אז אני מדבר איתם, אני צוחק איתם, יש לי פגישה למטופלים, תמיד זה כיף, באמת, תמיד זה כיף, תמיד זה נעים, כמעט תמיד, אתה יודע, יש גם זה, אבל כמעט תמיד זה נעים, וכיף. עכשיו קיבלתי שוטר, היה במסדרון, כולו שהיה חולה מאוד, בסדר, אמר, הוא כעס שם על כולם, וזה, לא הגזים יותר מדי, אבל היה מאוד אגרסיבי ולא נעים, ואז נכנס אליי לחדר, אמר, אני מחכה שם 3 שעות, נכנס אליי, מחכה 1.5 שעות, אבל הוא חולה, הוא משתעל של החיים בחוץ, אני שומע אותו, כן, הוא חיכה, הוא זה, הוא פשוט לא מרגיש טוב, אתה מבין, אז הוא עצבני. ואז זה, וגם איתי הוא היה קצת קצר בהתחלה, נכנסתי לחדר, ואז התחלתי לדבר איתו וזה, ופתאום בן אדם אחר, אתה מבין, והוא חולה, אבל החולי שלו פתאום נרגע, אתה מבין, הוא נרגע, הוא סבל, דיברתי איתו, קיבלתי אותו. אז בדיקה מתחילה שם, ואז אתה רואה אותו בחדר, אוקיי? זה חלק חשוב. אז זה הבדיקה הגופנית של התקינה, בדיקות מעבדה בנורמה. אוקיי? מה ראיתי בסיטי? לא הזמנת עדיין, אתה לא הזמנת סיטי. אני רוצה להזמין סיטי. יפה, אז מה שקרה בפועל, זה אני התלבטתי. אם להזמין סיטי או לשלוח אותה לרופא עיניים. אוקיי? ואני אסביר לך למה. כאב ראש שמאיר משינה, עקרונית, זה משהו שמחשיד להרבה דברים, ביניהם ICP מוגבר. זה אומר לחץ תוך גולגלתי מוגבר. הלחץ בראש, בגולגולת, גבוה. אוקיי? זה רמז. ממלא סיבות. אוקיי? ממלא סיבות, אבל זה מחשיד אותי. וכשאני רואה את הדבר הזה, אני יכול לבדוק את הדבר הזה, אם זה החשד שלי, בכמה אופציות. אני יכול לעשות CT ולקבל, אם יש שם משהו שלוחץ, אוקיי? למשל כמו גידול, אוקיי? או חסימה בניקוז, אז זה יראה בסיטי. אז אני אראה את זה בסיטי. לא תמיד אני אראה בסיטי, אני יכול גם לראות סימנים מרומזים, למשל אם אני רואה שהמוח שקוע בסיטי, אז אני יכול להבין שיש שם לחץ גבוה, אתה מבין? כי פתאום הוא זז, הוא זה, אני יכול להפיק מידע. או שאני יכול לעשות משהו אחר, שהוא בלי קרינה, בלי להקרין אותה, ומשהו שייתן לי מדד, שהוא אפילו מדד יותר טוב מהסיטי, וזה בדיקת עיניים. אני יכול לשלוח אותה לרופא עיניים, שיעשה לה בדיקת דיסקיות. דיסקיות של העין. אתה מסתכל בעין, אתה לא מסתכל על העין מבחוץ, אתה מסתכל על העין מבפנים. איך זה קשור לכאבי ראש? אני אסביר לך, זה קשור למה, לא דיברנו עכשיו על כאבי ראש, על מה? מה אני רוצה לבדוק? האם יש לה? איך זה נקרא? דגלים אדומים? לא, דגלים אדומים, אני בודק למה אני רוצה, במה אני חושד? אמרנו. אתה חושד? זה סימן לגידולים, ללחץ תוך גולגולת. יפה, אתה מבין? כי אתה כבר ישר, למה אמרת גידולים? אתה ישר עשה להבחנה. יש לה גידול. יפה, לא לסימפטום. אתה מבין? גידול זה הבחנה. אתה בתלונה, אתה מבין? אתה לא יודע, אולי יש לה גידול, אבל אתה לא רץ לגידול, אתה לא רץ להבחנה. אני קודם אומר מה... בדיוק, מה זה הדבר הזה? כי גם גידול יש לו הרבה דברים שיכולים להתאים. הרבה סימנים. הסימן שלך, אתה הולך לפי הסימן, אתה חושד בלחץ תוך גולגלתי מוגבר. אתה רוצה לבדוק לחץ תוך גולגלתי מוגבר. יש מלא דברים שיכולים לעשות, אחד מהם זה גם גידול, אבל אתה לא הולך לגידול, כי אז אתה תפספס את כל מה שהוא לא גידול. זהו, מתחילים מהכל ומצמצמים. נכון. אז איך הבדיקה בעין קשורה ללחץ בגולגולת בתוך המוח, נכון, מסביב למוח, העיניים מחוברות למוח. באופן ישיר. הצו הראייה מחובר למוח, הוא יוצא מהמוח, אוקיי? באופן ישיר. אתה יכול להסתכל בתוך העין, לראות את הדיסקית בעין, דיסקית זה איזשהו משהו בעין, זה נקרא פונדוסקופיה, אתה רואה את הפונדוס של העין, זה המקום,
ואתה יכול לראות האם הוא בצקתי ומעובה. מה זה אומר? לא משנה, זה איך הוא נראה פיזית, אוקיי? ומזה אני יכול להבין את מצב המוח? נכון, אתה יכול להבין שאם הוא בצקתי ומעובה והוא גדוש והוא גדול, יש לחץ שלוחץ עליו, משהו לוחץ עליו. אתה מבין? זה הלחץ במוח. זה מה שאתה רואה בבדיקה הזו. וזה מאימן מאוד. זה אני מאשש את זה עם ה-CT? אם אני רוצה אחר כך CT יכול להיות שכן, אבל זאת בדיקה יותר טובה מ-CT. אני לא מקרין את המטופלת וזה מדד הרבה יותר אמין. ב-CT אמרתי לך, אני אראה או את הסיבה או סימנים עקיפים. כן. אתה מבין? פה אני ממש יכול לראות לביטוי ישיר של לחץ מוגבר במוח בבדיקה. בגלל זה אני העדפתי לשלוח אותה לבדיקת עיניים. נשמע לך כמו החלטה סבירה? אתה לא יודע רפואה, אבל... כן, נשמע אחלה. אם הבדיקת עיניים מקסימום אפשר לשלוח גם לעוד מקום. נכון, אם אני רוצה, אני יכול לעשות CT אחר כך. אבל אני יכול לשלול לחץ תוך גולגלתי מוגבר, מבלי להקרין אותה ל-CT. מבלי שהיא תחכה עכשיו... הסיבה ל-CT שהיינו שולחים זה נטו לחץ תוך גולגלתי מוגבר? לא בהכרח, אבל אם הייתי רוצה לשלול לחץ אני הייתי יכול להשתמש ב-CT. לכל דבר אתה יכול להשתמש ביותר מאלמנט אחד. אתה מבין? אז אני העדפתי לשלוח אותה לרופא עיניים, שבדק אותה, הבדיקה הייתה בסדר, אין בצקת בדיסקיות, אין חשד ללחץ תוך גולגלתי מוגבר, ואז אני מתלבט, אני אומר אוקיי, שללתי את זה. האם אני רוצה לשלוח אותה ל-CT? דיברתי עם רופא עיניים, שאלתי אותו מה הוא חשב, אני שלחתי אותה מראש ל-CT ולבדיקת דיסקיות בגלל כאב ראש מהיר משינה. למרות שהוא לא באמת. נכון, אבל אני לא רציתי לקחת על זה... לא לקחת סיכון, אולי זה כן העיר והיא לא זכרה. נכון, כי מבחינתי היא אמרה לי את זה, אתה מבין? וזה מספיק. כן, זה מספיק. כדי לרצות לשלול את זה. נכון, למרות שאני שללתי את זה כבר באנמנזה שלי, נכון? אני חידדתי את זה וזה, אבל עדיין זה נמצא, אוקיי? אני רוצה לבדוק את זה. אז בדקתי וגם כשהתייעצתי עם הרופא עיניים, מה שקורה, כשאני מדבר עם רופא עיניים לפני זה, אתה מזמין ייעוץ, יש לך מספר טלפון, בדף תלוי לך כל מיני דפים, אחד מהם זה תורן עיניים, יש לך שם תורן קרדיולוגיה, יש לך שם תורן כירורגיה, יש לך שם מלא דברים, מלא תורנים, מלא רופאים שונים, שהם כרגע נמצאים בבית חולים ומאיישים את התחום הזה. תורן נשים למשל, מטופלת... לכל תחום יש תורן כזה למיון? לרובם. לפעמים יש כוננים, שזה רופאים בכירים שיושבים בבית, למשל מקצוע כמו המטולוגיה, לרוב זה מקצוע שאתה בקושי צריך דברים כאלה באופן שגרתי, לפעמים אתה לא צריך שגם יראה את המטופל באותו ערב, אתה יכול להתקשר אליו או להתייעץ איתו, אתה מבין שהוא מהבית, זה גם קורה, אבל בוא נגיד למה שאתה רואה הרבה, שמחזיקים תורן בבית חולים, והתורן נמצא ואתה מדבר איתו, אז אתה מתקשר לתורן עיניים ואתה מציג לו את המטופלת, מה אתה מציג לו? בדיוק כמו איך שדיינת את המטופלת, אתה אורז לו אותה יפה, אתה אומר לו בת 26, בריאה בדרך כלל, מגיע עם כאב ראש מזה 5 ימים, לסירוגין, בא והולך, מפה ועד 10, הכאב פרונטלי. לא מעורר משינה כנראה. לא, עדיין לא, אתה קודם כל אורז לו את כל המטופלת, כי אחר כך הוא ישאל אותך, הוא תוך כדי שאתה אורז לו את המטופלת, את כל המהלך חשיבה שאתה עשית, הוא עושה לו reverse engineering, אתה מבין? אתה אורז לו את המטופלת, אתה מציג לו את המטופלת, אתה גם מספר לו איך הגעת, בעצם בסיפור של המטופלת אתה מספר לו איך הגעת להבחנה שאתה עומד לתת, אוקיי? וגם מה אתה רוצה ממנו עוד מעט, כי אני רוצה שהוא יבדוק אותה. הוא צריך להבין למה אני רוצה שהוא יבדוק אותה, כי הוא צריך להבין בבדיקה שלו מה אני מחפש. אני מזמין ממנו ייעוץ, אני מזמין ממנו עזרה, אני לא שולח אותו למטופלת שהוא יעשה עכשיו את כל העבודה מההתחלה. אתה מבין? גם יש לו עבודה אחרת, זה לא זה. אני שואל אותו שאלה מאוד מאוד ספציפית. זה חלק משרשרת, כל אחד עושה את העבודה. נכון. אז אני אורז לו את המטופלת, ואז בסוף אתה אומר, אני שולח אותך אליך, כיוון שהיא אומרת שהכאב שלה לפעמים מאיר אותה משינה. אני דיברתי איתה, אני ניסיתי לחדד את זה, אתה מסביר לו, אתה אומר, הבנתי, זה לא, בכנות, זה לא כל כך נשמע ככה, אבל בגלל שהיא מספרת שהיא ניסתה לישון, לא בדיוק הצליחה להירדם, או שהיה לו כואב, היא לא נרדמה, בקיצור, אני לא משוכנע מהאנמנזה, אבל בכל מקרה, בגלל שזה דגל אדום, אני אשמח שתבדוק אותה, שתעשה לה בדיקת דיסקיות, ואז הוא אומר לך, אין בעיה, שלח אותה אליי, תפתח ייעוץ, יכול להיות שיגיד לך, אני לא רואה אותה, זה לא קורה הרבה. הוא יכול לומר שהוא לא רואה אותה? כן, יכול להיות שהוא ייתן הנחיות מרחוק, אתה מבין? זה גם אופציה, האם היא צריכה בדיקה מסוימת. לפי מה שאתה מספר לו, הוא יכול להחליט שזה לא דחוף. כן, נכון. שזה לא מצריך ראייה. כן,
נכון, יכול להיות שישלח אותה ל-CT וזה. לפעמים אני שואל, אם יש לי מטופלת שאני לא בטוח אם אשלח אותה ל-CT או לא, אני מתייעץ עם נוירולוג. אני יכול להתקשר אליו, להציג אותה מטופלת ולהגיד, השאלה שלי אליך, כשאתה כותב ייעוץ, תמיד יש לך בפלטה הראשונה הצגה של המטופל, אוקיי? ובפלטה השנייה, השאלה ליועץ. ככה זה נראה. מה אתה צריך? גם כשאתה מזמין בדיקת דימות, כשאתה מזמין את ה-CT, אתה צריך לעשות אותו דבר בדיוק. למה? כי על ה-CT הזה עובר רדיולוג, והרדיולוג רואה את ה-CT הזה. וכשהוא רואה את ה-CT הזה, הוא לא ראה את המטופלת. נכון, אבל אתה צריך בגלל זה לארוז לו יפה את המטופלת, כי הוא לא ראה אותה. הוא לא יודע מי זאת, הוא לא יודע למה הגיע. הוא צריך להבין, גם הוא גם עושה reverse engineering למה שאתה כתבת. אתה מבין, ברפואה אתה עובד קדימה, אתה גם עובד אחורה. וכל הרופאים עובדים ביחד, עובדים באותה דרך. אתה מבין, אתה רואים את הכל. ככה זה רפואה. אתה רואה את הכל, אתה מתחיל מהמטופלת, מהאנמנזה שלקחת, אתה מבין, רואה את הבדיקות, אתה אורז את כל המטופלת, מסביר, הרופא ההוא צריך להגיע גם לאותה מסקנה כמוך מהסיפור, אוקיי, יכול להיות שיש לו גם עוד שאלות, אתה מבין? מה הוא עושה במקרה כזה, שואל אותך? שואל אותי, ואז אני יכול להגיד לו, או שאני אגיד לו, או שאני יודע את זה, ואני עונה, כי אני שאלתי אותה, אני פשוט לא ציינתי את זה בפניו, או שאני אומר לו, חכה רגע, אני בודק עם המטופלת וחוזר עם תשובה. אתה מבין? זה אופציה, נכון? כל השיח הזה נעשה במקביל, ואז או שהוא יגיד לי תעשה לה בדיקות, או שהוא יגיד לי שלח אותה אליי, אני מסכים איתך, בשורה תחתונה אני מסכים איתך, אין בעיה, בוא נעשה את הבדיקה הזאת, שולח אותה לשם. בזמן הזה אני פותח ייעוץ, אני כותב במחשב, כי יכול להיות שואל מישהו ידבר איתו, שזה אני רוצה שהוא יזכור על מי דיברנו, נכון? לא שולח אותה באוויר. כותב בדיוק את כל הדברים, כותב את זה, כשהוא מקבל אותה, הוא עוד פעם קורא את זה, הוא נזכר, כי אני כבר דיברנו, דיינו, הוא יודע מי זו, הוא יכול לעשות את הבדיקה ולהמשיך בשאר המשימות שלו, הוא מדבר איתי, מתקשר אליי או כותב לי, בדרך כלל הוא כותב את התשובה שלו, בבדיקה, בדיקת תקינה, אין חשד שזה, עכשיו אני דיינתי גם את המקרה של הרופא הבכיר שלי וגם עם הרופא עיניים, ואמרנו אין סיבה לשלוח ל-CT, כי באמת לא הייתה סיבה לשלוח ל-CT בסוף. אז שלחת לרופא עיניים, לא מצא שם כלום. כן, ואז באה אליי ושחררתי אותה הביתה. כי לא היה לה כאב ראש, בסה, היה לה מה שנקרא tension headache, זו ההבחנה, אוקיי? עוד מעט אנחנו נבנה ביחד את ההבחנה מבדלת על כל הסיפור שלנו מההתחלה, ניתן הבחנות ונעשה את זה. אבל שורה התחתונה, זה מה שהיה לה, אין מה, זה לא דחוף, זה לא במיוט, תיקח קצת משככי כאבים, זה יעבור בעוד כמה ימים וזהו. בסדר? זה הכאב, ואם היא רוצה, אם זה חוזר, אפשר לעשות בירור לכאב ראש, בירור מלא יותר, בדיקות אחרות, אבל לא עכשיו במיון ב-1 בלילה. סבבה? אז מה בסוף זה היה? זה היה משהו כאילו סבבה, יעבור? אנחנו נגיע, נדבר על הבחנות נפוצות של כאבי ראש, יש 4, וטנשן הדק. איך היה? וואלה, טוב, אני מרגיש שהבנתי את סדר הדברים פחות או יותר. צריך להכיר אותה, להבחן. איך אתה מאבחן אבל? אתה עושה בדיקה בוררת, איך קוראים לזה? אתה הבנת מה סדר העבודה שלך? כן, קודם מדבר איתה, שואל אותה שאלות. אורז לי את זה. יפה, מסדר את הסיפור. מסדר לי את הסיפור בראש. את האנמנזיה, אנמנזה. אחרי זה בדיקה בודלת, לא, כן? בדיקה בודלת, גופנית, כאילו, בדיקה גופנית עושה ויש, נכון. אם צריך עושה מוכוונת. עושה יפה, עכשיו תמיד צריך, נכון. תמיד צריך? כן, כי בסוף היא באה עם בעיה, אתה מבין? אתה מרחיב ואתה עושה את הוויש, ואתה עושה בדיקה מוכוונת לבעיה, אתה מבין? מהממצאים ממשיך כאילו מצמצם את האופציות של מה שזה יכול להיות. תוך כדי, ומה הסעיף הבא? הסעיף הבא להחליט כאילו בדיקות עזר. בדיקות עזר. שזה עשיתי העיניים וכאלה? עיניים ייעוצים, אבל מעבדה. דבר ראשון מעבדה, באמת אק"ג יש לך, ואז אתה מחליט על צילומים, ובדיקות עזר, זה גם תוך כדי אתה חושב על איזה בדיקות עזר אני צריך. גם במעבדה יש מלא דברים שאתה יכול לבקש בשבילם. בדיוק, אתה מחליט איזה בדיקות אתה רוצה, אתה מבין? איך אתה מחליט? לפי אותה הבחנה מבדלת ענקית שיש לך בראש. אתה מבין? תוך כדי. וכל הזמן אני מצמצם את ההבחנה המבדלת הזאת, עד שנשאר לי כמה דברים. כמות מספקת, ואז אני מטפל לפי מה שנשאר. נכון, בדיוק, יפה מאוד. אוקיי, אז הבנת. כן.
אחלה. פחות או יותר. אתה עכשיו נשמע לי כמו אחלה רופא. אוקיי. עכשיו בוא נדבר ממש ממש בקצרה על כאבי ראש, שתבין מה מי אמור, ואז נריץ ביחד את העניין, אוקיי? יאללה. לכאבי ראש יש לך מלא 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 סיבות. ביניהם סיבות דחופות, שבהן אתה רוצה לטפל עכשיו, ביניהם סיבות שאתה רוצה לטפל בהן, אבל אולי עד עכשיו, אבל אולי לא עכשיו. יש לך סיבות שקשורות לראש, יש לך סיבות שלא קשורות לראש. זה יכול להתחיל מדברים של לא ישנתי, חוסר שעות שינה, נכון? עושה כאבי ראש, כן. ויכול להגיע לזיהום במוח, גם עושה כאבי ראש. אתה בתור בלש צריך לצמצם, יש לך מלא הבחנות. בוא נגיד ככה, יש את כל הדברים הדחופים, ויש 4 דברים יותר נפוצים, 4 קבוצות של כאבי ראש, אוקיי? יש מלא דברים, אבל יש 4 types of major headaches, כאילו 4 סוגים של כאבי ראש גדולים נפוצים, אוקיי? המייג'ור, בעיקר מייג'ור קומפליינט כזה, אתה מבין? תלונה עיקרית. תלונה נפוצה, לא בהכרח לא העצמה של הכאב רציני. ראש, כן. הסוג הראשון, זה הסוג הכי שפיר, הכי קל, זה נקרא tension headache. זה כאב ראש בדרך כלל בעל אופי לוחץ. בדרך כלל הוא באמת מה זאת אומרת אופי לוחץ? אופי אנשים לא לוחץ, אומרים רגועים? הכאב לוחץ. אופי לוחץ כן. של הכאב. כן, הכאב לוחץ. אתה מבין? כאב לוחץ. לפעמים הם יגידו לך ממש, אני מרגיש מתח בראש, יש גם תלונה כזאת. אנשים אומרים, מרגיש מתח פה, הכאב הוא פרונטלי. פרונטלי זה פה בעצם הפרונטלית, זה פה, זה כאב שנמצא פה, בקדימה של הראש, בדרך כלל. אוקיי? יכול להיות לך tension headache שנמצא פה. זה בסדר, יש. פשוט אבל... מאובחן בזה שזה טנשן, שזה לחץ. כן, ככה הוא נקרא. זה לא בהכרח בגלל לחץ, אבל ככה זה השם. אתה מבין? תחושה של לחץ. כן, כי הם אומרים זה כאב לוחץ כזה וזה, זה הכאב ראש, זה הדמות, זה האנטיטי, זה ההבחנה המבדלת שנקראת tension headache. מאופיין בדרך כלל בכאב ראש פרונטליים, אבל עדיין לגמרי יכול להיות כאב ראש שהוא לא פרונטלי, שהוא עדיין tension headache, אתה מבין? כן. זה היופי ברפואה, הרבה דברים יכולים להיות גם... יש את בדרך כלל, אבל זה יכול להיות גם דברים אחרים. נכון, בדיוק. העניין שיש עוד משפט מפורסם. כשאתה שומע פרסות, תחשוב על סוסים ולא על זברות. אוקיי? מה זה אומר? כשאתה שומע זה, אתה יכול להבין את האנלוגיה, נכון? כן, אם אני שומע איזה משהו, לחשוב על הבחנה שהיא נכונה יותר, כן, ולא משהו לרוץ יותר על סביר. כיוון פחות סביר. עוד אמרה חשובה ברפואה היא what's common is common, מה שנפוץ נפוץ. אתה מבין? זה בדיוק כמו כשאתה שומע, עוד אתה יכול להגיד גם, זה בדיוק כמו להגיד, אם זה הולך כמו ברווז ומגעגע כמו ברווז, זה כנראה ברווז. כן. אתה מבין? יכול להיות במספיק שזה, ביטחון. כן, יכול להיות שזה זברה שעושה חיקוי, אתה לא יודע, יכול להיות, אבל זה כנראה ברווז. זברות זה כאילו דברים שהם יותר נדירים. ויש עוד משפט יפה, שאומר, הסתמנות לא נפוצה, של מחלה נפוצה, יותר נפוצה, מהסתמנות נפוצה, של מחלה לא נפוצה. נדירה. בדיוק, של מחלה לא נפוצה. בדיוק, אתה מבין? זה גם משהו חשוב. זה גם משהו חשוב שכדאי לזכור כשאתה מקבל כל מיני תלונות. כן, יש את המקרים האלה, החריגים והזה, ונכון, ומטפלים בהם, אבל כשאתה חושב, תמיד צריך לזכור שזה אפשרי. זה אומר שיש יותר סיכוי, אם הכל מתאים לטנשן, שזה טנשן שפשוט נמצא מאחורה, מאשר שיש לו מפרצת במוח. בסדר? כן. אתה תבדוק את המפרצת במוח, אבל כשאתה בונה את זה, אתה בונה את זה. אוקיי, אז זה... יש טנשן היידק, זה הראשון. כן, טנשן היידק, הוא יכול להימשך כמה ימים, הוא בדרך, הוא בלי סימנים נוירולוגיים, כאילו הבדיקה הגופנית חייבת להיות תקינה, אתה מבין? אם יש לך חוסר נוירולוגי, זה גם דגל אדום, אתה מבין? של כאבי ראש עם חוסר נוירולוגי, זה דגל אדום, ואתה עושה בבירור אחר, נכון? זה עוד מרחיב, כמו שהרחבנו בדיקת עיניים וזה, אתה מרחיב את הדברים שלו. וזה הכאב בגדול, אוקיי? הוא בדרך כלל נמשך 6 ימים, מגיב בדרך כלל למשככי כאבים והוא עובר לבד, אוקיי? והוא בדרך כלל בא לסירוגין? כן, זה מתאים. אוקיי. זה מתאים, זה יכול להיות גם כאב שהוא תמיד נמצא ככה בעוצמה נמוכה, גם, אתה מבין? זה לא כאב 10 לכל הזמן, זה רע, אין דבר כזה, אתה מבין? זה דגל אדום. אוקיי, עוד אחד. זה הכאב הזה, זה טנשן הדק. עוד משהו, זה מיגרנה. מיגרנה זה קבוצה של כאבי ראש, יש להם הגדרות, זה גם כאב שבא והולך. הרבה פעמים אומרים שזה כאב בעל אופי דוקר, שורף, זה יכול להיות מיגרנה. מיגרנה בדרך כלל חד צדדית, מופיע פה או פה. ימין או שמאל, לא קדימה אחורה. זה יכול להיות קדימה אחורה וזה יכול להיות הכל, זה לא אופייני למיגרנה, ואנשים יגידו לך שיש להם מיגרנה, אין להם מיגרנה, זה לא מיגרנה, אוקיי?
אנשים היום קוראים לכל כאב ראש מיגרנה, זה לא מיגרנה. זה נשמע כל כך נפוץ, אני בראש שלי, מה זה מיגרנה? זה כאב ראש פשוט. נכון, אז לא, מיגרנה זה סוג מסוים של כאבי ראש. אנשים בטוחים שיש להם מיגרנה, אין להם מיגרנה, אוקיי? אם כואב לכם לא בצד אחד, יש מצב שזה מיגרנה, אבל רוב הסיכויים שזה לא מיגרנה. אם זה לא בצד אחד, אם זה בהכל וזה, כן, יכול להיות שזה הסתמנות. הבנתי, אז אם זה בצד אחד, זה רוב הסיכויים כן מיגרנה. לא בטוח, ממש לא, אבל זה מכוון למיגרנה. אתה מבין? כן. ויש לך מיגרנה יכולה גם להימשך בדרך כלל עד 72 שעות, ואז להיחלש, ואז להגיע עוד פעם, וזה באפיזודות כאלה שיכולות להימשך לפעמים עד חודש אפילו. בדרך כלל זה עניין של בין 5 ימים לשבוע, עד שהיא חולפת, מגיבה בדרך כלל לתרופות מסוימות שמתאימות לטיפול. ויכול להיות שמיגרנה מגיעה עם משהו שנקרא אורה או בלי אורה. אורה זה כל מיני תסמינים כמו טשטוש ראייה, ויכול להיות גם תחושה של זרמים, זה יכול להיות טעם התחתי בפה ממש כמו לפני פרקוס, יכול להיות שיש את זה במיגרנה, יכול להיות שגם המיגרנה תהיה בלי הדברים האלה, וכל זה עדיין יכול להיות מיגרנה, אתה מבין? מיגרנה זאת הבחנה... זה תופעות לוואי אפשריות, אבל נכון, לא... אבל לא שולל לא. אוקיי, מיגרנה הרבה פעמים מגיע לך עם פוטופוביה, מה זה אומר שהוא מפריע, מטופל יסתכל למנורה ויהיה לו כואב, מטופל, איך אתה תדלה את המידע הזה נגיד, תשאל אותו מה עוזר לך, והוא יגיד לך, עוזר לי שאני שוכב בדיוק, שאני בחושך, עוצם עיניים, או אפילו לא שומע כלום בשקט, גם סונופוביה, שזה כמו פחד מרעש, נכון? אי סבילות לרעשים גם אופיינית למיגרנה, זה לא בטוח מיגרנה, עדיין יש דברים אחרים שעושים עם סונופוביה, וזה אחד מהם נגיד גידול תעלת השמע, בוא נגיד בעצבים שקשורים לאוזן, אוקיי? יכול להיות שזה מה שזה עושה לה, אוקיי? יכול להיות, אני לא יודע, אתה מבין, אבל עדיין זה מיגרנה, אתה מבין? מיגרנה הבחנה הרבה יותר מסובכת מטנשן. טנשן זה בעיקר כאב שבשלילה כזה, עם אפיונים מאוד... מיגרנה זה כבר נושא יותר עמוק, עם תתי נושאים, ויותר הסתעפויות. נכון, אבל זה עדיין נפוץ מספיק כדי שזה יהיה בארבע הגדולות. אתה מבין? מיגרנה חדשה הרבה פעמים אתה תבקש מנוירולוג שיראה אותה, למשל כבר בחדר מיון. כי ההבחנה, יש חשיבות לתת את ההבחנה הזאת, אבל זו הבחנה שלא נותנים בקלות, משום מה עדיין כל האנשים בטוחים שיש להם מיגרנה, והם מבחינים את עצמם עם מיגרנה. זה קורה. רוב האנשים שיש להם מיגרנה, זה לא נוירולוג יבחן אותם עם מיגרנה. אוקיי, גם מיגרנות צריכות לחזור וזה, ואתה צריך לשאול על היסטוריה משפחתית של מיגרנות, זה דרך אגב שאלתי אותו עוד בכאבי ראש, אם יש לי היסטוריה משפחתית של מיגרנות, כי חשבתי גם על מיגרן, וזה משהו שכדאי להתייחס אליו. ומיגרנות נפוצות בעיקר אצל נשים, הרבה פעמים דרך חיים, אז זה מיגרנות, כמו שאמרתם, זה סבוך וזה, אחלה באחלה. בוא נעבור. סגרנו מיגרנה בערך. נושא שלישי. קלאסטר הדקס. קלאסטר הדקס. זה דווקא מאפיין, אם מיגרנה אמרנו שמאפיין נשים, בדרך כלל מבוגרות, לא אמרנו את זה, עכשיו אני אומר לך, בדרך כלל נשים בגילאי 40, 50, 60. שזה סיבה מיוחדת לזה? זה אופייני יותר לנשים בגיל הזה, בערך. פשוט משהו ששמו לב אליו. כן, נכון, זה אופייני יותר. אני לא יודע להגיד לך למה, אל אוכלוסייה, קלאסטר אדקס יהיה בדיוק הפוך, מה זה אומר? בעיקר לגברים. גברים? צעירים. צעירים, בדיוק. אם מיגרנה אני אומר לך שזה נשים מבוגרות, קלאסטר אדקס הפוך, גברים צעירים. בסדר? מה זה אומר קלאסטר אדקס? בדרך כלל לכאבי ראש גם בצד אחד, הרבה פעמים מאחורי העין, אוקיי? מאוד כואבים, זו מחלה באמת נוראית, הגברים סובלים המון, היא יותר קשה ממיגרנות בדרך כלל, היא יותר כואבת. אתה תפתח פה ריב על זה. יש גם גברים עם מיגרנות ויש גם נשים עם קלאסטר, זה פשוט לא נפוץ. הבנתי. אתה מבין? אתה יכול לראות אישה עם קלאסטר הדק, לא נפוץ. יש, הרבה יותר נפוץ שזה יהיה מיגרנה, שדומה לקלאסטר. אתה מבין? זה מה שאני אומר, נכון? כן, כי זה גם בצד אחד. זה גם אישה וגם זה וגם זה, עוד בדיוק אותו משפט שאמרנו, יותר נפוץ שזה מיגרנה שדומה לקלאסטר מאשר קלאסטר. אצל גבר זה פחות, כי מיגרנות נפוצה, אז קשה להגיד את זה אצל גבר, אתה מבין? יותר קל למצוא אצל גבר מיגרנה מאשר אצל אישה קלאסטר. זה בדיוק ככה. זה לא בדיוק משלים אחד של השני. נכון, אין מה לעשות. רפואה זה מקצוע מורכב, אין מה לעשות. אז קלאסטר אדקס מגיעים הרבה פעמים מה שנקרא סימנים אוטונומיים. מה זה אומר? דמעת למשל, ממש ידמעו בעין מסוימת. בעין אחת רק. כן, בעין אחת. יכול להיות ניזול. למה? כי זה לוחץ על הבלוטת דמעות? לא, זה מערב את מערכת העצבים האוטונומית, אין שם משהו לוחץ, זה מערב לך את האזור הזה של העצבים. זה מפעיל אותו פשוט. כן, הרבה פעמים, יכול להיות גם קלאסטר בלי. אוקיי? הכאבי ראש האלה חזקים מאוד והולכים, באים במקבצים, בגלל זה נקרא קלאסטר. בגלל זה קלאסטר. אבל גם הטנשן הדק בא במקבצים. כן, אבל זה מקבצים אחרים יותר קיצוניים בתדירויות יותר נמוכות בדרך כלל. טנשן גם יש לו הרבה פעמים
רגיעות כאלה. לא רגיעות, כאילו, תחשוב על זה כמו רמה של 3, 0 ל-7, 2, זה רמה משתנה, הגרף שלו יותר כזה, אתה מבין? קלאסטר כאלה, אתה מבין? ממש רכבת הרים. בדיוק, ממש רכבת הרים, לא הסימפטות, הפונקציה של הכאב הרבה יותר חדה, אוקיי? העליות והירידות. אז זה קלאסטר. זה 3 סוגים. סוג הרביעי נקרא טריג'מינל נוירלגיה, זה גם מה שמאפיין בעיקר נשים, אבל יש גם גברים, אבל לא פעם בעיקר נשים. זה כאב שבדרך כלל מגדירים אותו ככאב כמו תחושת ברק, זרמים. פה יש הצו שנקרא הצו טריג'מינלי, הצו קרניאלי חמישי, לא משנה, זה הצו מסוים, ולפעמים הוא עושה בעיות וכואב באזור של הצו הזה. איפה בסנטר? יוצא פה, בלחי סנטר, כן, לחי סנטר, קצת מצח גם יכול להיות. הוא חצי פנים, ככה, הוא מעצב לך חצי פנים, בערך, אוקיי? יש לו 3 ענפים, אוקיי? זה נראה משהו כזה בערך, אוקיי? לא שזה משהו כזה אני חושב שזה נראה, אוקיי? עכשיו, מה שיותר נפוץ זה בדרך כלל הענפים האלה, אבל עזוב, זה כבר חומר למתקדמים. אבל תחושה של זרמים בדבר הזה, זה טריג'מה נוירלגיה בכללי, אלה 4 הגדולים. אוקיי? 4 כאילו נפוצים. טריג'מה שללנו עם הזרמים. כן, זה פחות מתאים, נכון, זה לא תחושת זרמים, זה לא זה, 5 ימים פחות. מיגרנה זה פחות מתאים גם. כי זה לא רק צד אחד וזה... כן, זה יכול להיות. עצם העובדה שאישה זה כבר מעלה סיכון, אמרתי לך, זה נפוץ בעצם אצל נשים, אבל היא אישה צעירה. זהו, זה נשים מבוגרות. נכון, יותר, אבל יכול להיות שאישה צעירה שלא יבחנו. נכון? אתה עדיין חושב על זה, אבל אין לה אורה ואין לה פוטופוביה ואין לה סונופוביה, ואתה בודק איתה דברים, ומיגרנה... זה נגיד דברים שבבדיקות הגופניות היו עולות. באנמנזה, בשאלות, באנמנזה, זה החשבות של האנמנזה, אתה מבין? אתה שואל אותה את הדברים האלה. בבדיקה גופנית איך אני יודע אם יש לה סונופוביה, פוטופוביה, רק אם אני שם לב שאם שואלת אם אני יכול לכבות את האור. זה לא חלק מהבדיקה פנס או משהו? כן, זה חלק מהבדיקה, אבל זה פחות יכוון אותי. אבל אם היא תהיה מאוד רגישה לבדיקה הזאת, אז כן, זה יכול לכוון אותי. כן, אבל עקרונית, עדיף לשאול את זה. זה פחות מתאים למיגרנה. במיגרנה אתה צריך להבחן, בשביל להבחן בכלילי 2 מ-4 קריטריונים, יש לה אולי 1. גם זה לא כל כך, הכאב ראש לא חד צדדי, אבל בוא נגיד, אין לה מספיק בשביל להבחן מיגרנה. זה לא מיגרנה. כנראה לא מיגרנה. נשארנו אז עם טנשן ועם קלאסטר. יפה, קלאסטר נשמע לך מתאים. קלאסטר יותר נפוץ אצל גברים צעירים. סימנים אוטונומיים, בא והולך בדברים אסימפטוטיים, לא מתאים. נכון, אין לה דמעת, אין לה זה. לא מתאים, זה גם נבנה אצלה ליד, זה לא קיצוני מדי. נכון, לא מתאים. מה נשארת? נשארתי עם טנשן הדייק. מתאים לך? כן, לא ראיתי משהו ששלל אותו. נשמע סביר, תוך כדי תשלל עוד מלא דברים אחרים. כן, אתה מבין? אבל ההבחנה היא טנשן הדייק. אז מה עשית? אז אתה בדקת את הבדיקה גופנית, נכון, גם לא מצאת כל מיני דברים, בעדה בסדר, עשית בדיקה לשלול משהו אחר, נכון, משהו חמור, כן. זה לא זה, היא מבקשת נבחר הבחנה. אני אומר לה שככל הנראה זה כאבי ראש שיעברו מעצמם תוך כמה ימים. אבל מה זה דוקטור? קוראים לזה טנשן הדייק. מה זה? למה זה קורה לי? זה פשוט קורה. מה זה פשוט קורה? דוקטור, אני באה אליה, אני לא מבינה. מה זה פשוט קורה? תסביר, מה זה טנשן הדייק? זה תחושות לחץ שיש בראש, שבאות והולכות בגלים כזה, בדיוק כמו שיש לך. תן לי לשוות ולעלות לך, תן לי עכשיו נתן לך משהו שמנפץ לך את הפנים, אחי. אוקיי. רוצה לשמוע פרט? כשדיברתי איתה, אתה יודע מה אחד הדברים שאלתי אותה? שלא שאלנו ביחד, בכוונה, אז צריך קטע. מה? האם את לחוצה בזמן האחרון? מה היא אומרת לך? היא אומרת כן. סופר לחוצה. הבנתי. אתה יודע למה? זה בעקבות לחץ. אתה יודע למה? למה? היא מתחתנת. וואלה. כן, באוקטובר היא מתחתנת. שעה טובה, מזל טוב, לחץ. היא גם עם בעלה. אז הם מדברים, שואלים אתם איפה אתם מתחתנים, וגם אני התחתנתי לא מזמן, ואני נשוי, ושתקרמים בדרך. זה היה מתי, אתה יודע? מתי? תוך כדי האנמנזה, תוך כדי הזה, כי גם כשאתה בודק, זה עדיין אנשים, אתה עדיין רופא. אבל תרגיש. אז הלחוצה מקפיץ את הסבירות נכון, זה אופייני לטנשן. וגם כשהיא שואלת, אני מסביר מה זה טנשן, אני אומר לה, גם תוך כדי הבירור, כל דבר שאתה עושה, אני לפחות, אני מסביר למטופל, אני נותן להם את המסע שאני מעביר אותך עכשיו, שפתאום, נכון, יש מלא היגיון בכל הדברים שאתה שומע, נכון? כן, כל דבר, זה כאילו קורה משהו, יש פתרון, נכון, עושים משהו. אבל החשיבה מאחורי הדברים האלה, נכון? כן, אתה אומר, הגיוני. יש פה תהליך הגיוני, יש פה עבודה, שהרופא עשה, עבד, נכון, אתה לא שומע רק טנשן,
אתה הולך לבדיקה, אתה לא הולך לבדיקה כי אמרו לך, אתה מבין שיש אתה מחשבה. מראה להם את הדרך, לא רק את התשובה הסופית. נכון, אז כשאני מדבר עם מטופלים אני גם מסביר בדיוק למה, אני אמרתי כשלחתי אותה לרופא עיניים, הם ביקשו CT גם, הם ביקשו צילום. סגרתי את זה על בעלה, אני אומר לו, אוקיי, מה תראי בצילום? ככה, אני אוהב להגיד את הדברים האלה, כי מטופלים אוהבים לבקש דברים ואין להם מושג מה הם מבקשים, הם מבקשים צילום. הם בלחץ, כואב. לא, זה בסדר, אתה יודע, זה לא, אני לא אומר את זה בזלזול חלילה. כן, לא, כמובן. זה תמיד טבעי. זה גם לא בא סתם ככה. אני דיברתי עם מטופלים, אני צחקתי איתם, הם מרגישים לא, איתי זה יותר בנוח. ירגיע אותם הרצה כזאת, כן. זה כזה, אז לא גם צריך. אני מדבר איתם, אני מסביר להם למה צילום לא טוב, ולמה אולי האפשרות של CT, ואז הם אומרים כן, דווקא CT אז נשמע אולי לנו רופא מתאים. עיניים, שזה כמו בדיוק. CT רק בלי הקרינה. נכון, ואני גם מסביר למה, ואני גם מסביר למה חשבתי על זה, לא נכנס איתך לעומק כמו עכשיו, כן. אתה מבין? אבל אני יכול לתת את זה בכותרת, בגלל שאמרת שזה כאב ראש מהר משנה, יש משהו שאני רוצה לשלול, אוקיי? זה לא משהו, אני לא חושב שיש לך את זה, זה לא נשמע לי מתאים, אבל בואי נהיה בטוחים, נכון. למה זה גם חשוב להגיד את זה? כי אם אני אגיד לה, אני יכול להכניס את המילה לחץ תוך גולגלתי מוגבר, אבל אם אני אגיד לה, היא תמות מפחד, אחי. אין מה סתם לזרוק דברים מפוצצים, במהלך הבדיקה, בעלה יחפש על זה, אבל אם אתה אורז את זה יפה, ואתה מסביר לה שזה לא מתאים, ואתה עושה את זה רק בשביל זה, 99% מהפעמים, כולם ילכו מרצון, אתה מבין? זה גם חשוב שהם ילכו, כן? הם כבר שם, הם יבדקו, נכון, אומרים מה אכפת לי, כן, וגם הם מרגישים בנוח לעשות את הבדיקה, כי הם מבינים שזה סתם כיסוח. זהו, הם רואים שאתה לא לחוץ, אז הם לא לחוץ. נכון, אז אני מסביר את הכל. ותוך כדי המטופל עובר את התהליך הזה. אז בגלל זה שלחתי אותה גם לרופא עיניים, ואז דיברנו באמת לחתונה וזה, אז היא הייתה לחוצה ממש, וזה גם הגיוני, וגם אני מסביר לה, תקשיבי, את לחוצה מאוד בזמן האחרון. tension headache זה סוג של כאב, שהרבה פעמים מושפע מלחץ, מסטרס. עכשיו ממש בסטרס, היא אמרה לי, כן, נכון, אני יודעת, וזה. אני אומר, תראי, זה לא קרה לך אף פעם, זה כאב ראש שהוא מאופיין, ואז נסביר לך, מאופיין בכאבים כאלה קדימה, שבאים והולכים, וזה באמת יכול להיות מאוד מאוד כואב. ואת אמרת שהוולטרן שקיבלת זריקה עזרה לך מעולה, זה גם מתאים מאוד לטנשן הדק, כי הוא ממש עוזר לו. נכון, זה הטיפול וזה ממש עוזר לו. וזה עובר, זה בסדר, בעוד יומיים, 3, תהיי חדשה, הכל בסדר, אני מאוד ממליץ לך, אבל להירגע, אני מבין שאת בתקופה לחוצה, תחשבי מה יכול לעזור לך בשביל לקחת את הדברים קצת יותר באיזי. גם אני התחתנתי עכשיו, אני יודע, זה מלחיץ, זה כיף, אבל שימי לב, זה הטיפול שאני צריכה, 2-3 ימים, wait it out, זה יהיה בסדר. פתאום יש לה הרבה היגיון, פתאום יודעת, אבל מה זה דוקטור, מה זה טנשן הדק, מה יש לי, לחץ סך כל גלתי, אני הולכת למות, פתאום יוצאת עם זה. היא גם יודעת את הסיבה, יודעת מה היא צריכה לעשות. נכון, אני מבינה, זה אחלה, יפה. מה אתה אומר, איך זה להיות רופא? וואלה כאן, אני חושב שאני אתחיל להוסיף דוקטור לשם שלי, דוקטור לוין. דוקטור לוין. יפה, שר, מה אתה הבנת? תהליך ההבחנה. אנחנו מגיעים לסוף של הפרק הזה, אחי. אני רוצה להבין, זה משהו חדש שהבאתי. כמה זמן אנחנו כבר? אחי, אימא'לה. מה, כמה? שעה 24. שעה 24? מצד שני דרברנו, כמה זמן דרברנו? רבע שעה. וואלה, אימא'לה, איזה פרק ארוך, אחי. אתה מבין? אנחנו פשוט הפלגנו. זה פשוט זורם. נכון. איך היה לך היום? האמת מאוד כיף. היה כיף? היה מעניין? בטח, הייתי מושקע בשיחה הזאת. מעניין אותי מה אתה, ובתקווה, אחי, קודם כל, מה זה מקווה? שזה צילם. אני ממש מקווה. אם זה לא צילם, אנחנו בבעיה. זה ממש בעיה. יהיה את האודיו. יהיה את האודיו, אז אם אתם מצולמים, בבקשה, תעשו סאבסקרייב לעמוד, כדאי שר, תגיד להם שיעשו סאבסקרייב. תעשו סאבסקרייב לבן משה מדיסין. נכון. תוכן הכי אמין של רפואה. הכי אמין של רפואה, וגם תראו, אם אתם הגעתם עד לפה, כבר לפי רק ההקלטה זה שעה 25, בדיוק עוד 5 שניות, אז אתם כנראה אוהבים אותי. אז ספרו לחברים שלכם על הפודקאסט הזה, על מה שאנחנו עושים פה. שר הגיע היום, אנחנו שישי בערב, אוכלים מלון מגעיל. ביום הולדת של אח שלי באתי לפה. ביום הולדת של אח של שר, אז מזל טוב לך לשר, תעשו סאבסקרייב, לייק, ספרו על הפודקאסט, תבואו לאינסטגרם, ועכשיו, שר, אני רוצה שאתה תסכם לי את הפרק של היום. אז למדנו בעצם איך זה להיות רופא במיון, מה השלבי פעולה שלו. זה מתחיל... רק במיון? רופא בכללי. נכון, המקרה שלקחנו מהמיון. המקרה שלקחנו מהמיון, עקבנו אחרי המקרה הזה. זה מתחיל בכלל עוד לפני שהמטופל נכנס לדלת, אתה מסתכל על הכל בו. אחרי זה אתה עושה אנמנזה. אנמנזה. אנמנזה, אוקיי. אבל למדת מילה חדשה, מגניב. למדתי מילה חדשה, עוד כמה פעמים אני אזכור אותה כמו שצריך. באנמנזה אתה בעצם בונה לך את העטיפה של מה זה בבולטים, גיל, מה התלונה, כמה זמן, עוצמה,
דברים כאלה, רשימה כזאת. אם זה אתה מפתח בדיקה בוחנת, בדיקה בודלת, הבחנה מבדלת. אחרי זה אתה עושה בדיקות גופניות, בדיקות גוף ויש ובדיקות מוכוונות על הבעיה. יפה, אחלה ואחלה. אחרי זה אתה עושה עזרים, נכון, בדיקות עזר. מעבדה, בדרך כלל, בדיקות דם, שתן, מה תוך שצריך. כדי אתה גם חושב איזה בדיקות אתה צריך, נכון? וזה עוד דברים שאתה רוצה לבקש כל מיני בדיקות, אם זה CT או רופא עיניים למשל, אלטרנטיבות שיעשו את אותו דבר בדרך טובה יותר, בלי קרינה או בלי אי נוחות למטופל. נכון. בלי להתפשר על איכות כמובן. בדיוק. בודק את כל הדברים האלה, תוך כדי אתה שולל בהבחנה הבודלת את המקרים. אתה נשאר, רואה מה המקרים שנשארו לך, ונקווה שזה מספיק מקרים מועטים כדי כבר לטפל בזה. נכון, אחלה מגניב. האמת גם ראית ממש גם איך עובד חדר מיון, אני חושב. כן, נכון? כן, הסברת לי ממש שהוא מפענח את זה ואז שולח את זה אליו, ויכול להיות שהוא רק ירצה בטלפון וכוננים וזה. נכון, אחלה. אז אתה מבין, אתמול בתורנות, זה בדיוק מה שהיה לי, זה החיים שלי, זה העבודה שלי שר. זה שאני הייתי בתורנות, אתמול, ככה זה נראה. אז ככה עשית עשרות פעמים. עשרות פעמים, אחי. מטורף. והכל במקביל. אתה מנהל את כל המטופלים האלה במקביל, זה גם זה. כי יש לי, אני מקבל, ואני לא מחכה שאני אסתיים המטופל הזה. היא בינתיים הולכת לבדיקות, אני מקבל מטופלת אחרת, וכל התהליך הזה נכנס מחדש, וכל פעם אני יוצא מהחדר, כל פעם קורא למטופל הבא, כל פעם אני רואה אותו בכיסא שלו, וכל הדבר הזה קורה במקביל, שיש לך עשרות מטופלים ברקע, ואתה צריך להוציא מזה דברים טובים. אחלה, היה כיף אחי, היה כיף, יאללה. היה מושלם אחי. ברוכים הבאים מאחורי החלוק, חברים. תחזרו לפרק הבא. תחזרו לפרק הבא.